איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות למרגלות הנולד ליד הנחל בחורף שם בין ערבות בוכיות בקיץ במורות ביצעי המים נפשו שילח על פני הנחל לדגן מקנה הסוף קרד לו עפיפות וכשהיה לאיש מכיווני ערבות הבוכיות התעסוקה באבן המבצע האפורה בנה לו בית על מי הנחל תחנה הקים זרה שדות שלח הונו על פני הים באוניות סוחר אך יש אשר יניע כלי מלאכתו ויהיה פתאום נהיה לאיש אחר איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות למרגלות ההר נולד ליד הנחל ידרסו נפש על ההר או בבחיים ונופלו בבוקר לא אבות אחד על אדמתו יקנו לו אחוזת עולם ליד אמות המים השקטות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות וכמו מבצע עתיק הוא היה גם בסוף הדרך איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות איפה ישנם עוד אנשים אשר היה